גשם, יש לנו ים נוח היום, אמור להיות נעים בחוץ. בשעה שילדי ישראל מתהפכים במיטה אחרי ליל פסטיגל סוער, במרינה של הרצליה נערכים ליום עבודה ארוך במיוחד. יש לנו היום אוכל תאילנדי לכולם עם השמות. כל מקרה, מי שמרגיש לא טוב, יש לי אם רוצים להקיא, לא להקיא מעבר לדופן. הודות להתחממות הגלובלית של סדרה ים שטוח בסוף דצמבר, אנשי מעבדת ספוגי הים של אוניברסיטת תל אביב עולים על המדיטרניאן אקספלורר של עמותת אקו אושן, אחת משתי ספינות המחקר היחידות בארץ. אנחנו רוצים לצאת מהמרינה ומהלגונה, עוד 5 דקות אנחנו יוצאים. בעשר השעות הבאות ינסו לגלות עוד משהו מסודות החיים של יצורים מרהיבים וחשובים, שרובנו כלל לא מכירים. אנחנו מפליגים לגני ספוגים שנמצאים בעומק של 100 מטרים מול חופי הרצליה, בערך 15 קילומטר מהחוף. המשימה שלנו הפעם זה להניח מדי זרם. 10 קילומטרים מחופי הרצליה, בעומק 100 מטרים, שוכנת ממלכת הספוגים. זה חיות הכי קדומות שיש. מה שהם עושים, הם מזרימים מים ומסננים את המים, ומסננים מזה חלקיקים קטנטנים, בקטריות, וירוסים, ועל זה הם ניזונים. כמה זמן חי תוחלת חיים של ספוג? ספוגים חיים הרבה שנים, בין 10 למאות וגם 1,000 שנים. מבחינה אבולוציונית, ספוגי ים הם מהיצורים הקדומים והפשוטים ביותר בכדור הארץ. אין להם איברים וגם לא יכולת זוזה. מדובר למעשה בערימת תאים דומים למדי, אבל אל תטעו, הם חיוניים מאוד לסביבה ולאדם. קודם כל זה חשוב לפלנטה שלנו. זה פוטנציאל אדיר למשל לתרופות. ספוגים, מאחר והם בעלי חיים ישיבים, לא זזים, פיתחו במהלך האבולוציה סימביוזה עם הרבה בקטריות ופטריות, אם פטריה פיתחה חומר כנגד בקטריות, זה יכול להיות אנטיביוטיקה. עוד נגיע לתועלת הרפואית, אבל קודם זה הזמן להזכיר שיש ספוג אחד יחיד ומיוחד שכמעט כולכם מכירים. Who lives in a pineapple under the sea? בוב ספוג מכנס מרובה יצר האמריקני סטיבן הילנבורג, ביולוג ימי שהתהדר בתואר תכנון משאבי הטבע והאדם. These frozen Krabby Patties have ruined my life, Squidward. הדמות הצהובה שלו אמנם לא מייצרת תרופות ובטח שלא מנקה את המים, אבל יש לה, תאמינו או לא, תרומה חשובה למדע. מה הרחקו של בוב ספוג לתחום? זה לא יאמן. כשאני התחלתי לחקור ספוגים, אז שאלו אותי, מה זה העצות האלה? מה זה? זה חיה? מאז שיש את בוב ספוג, אין שאלות. זאת המעבדה. פה כל הקסם שאחרי הים מתרחש. הקסם הוא קודם כל בים. דבר ראשון שרואים שנכנסים לחדר, השגריר מספר אחת. כן, זה... אי אפשר להגיד לו איש יחסי הציבור, זה ספוג יחסי הציבור שלנו. צירה יפה זאת, זה לכבוד החג? כן, זה לכבוד החנוכה, זה ספוג צינורות שהוא למעשה חנוכיה. הם באמת מגיעים בשלל צורות וצבעים, נכון? הם מאוד... הם באמת, הדבר הכי מגוון, ממילימטר ועד 3 מטר. בכל הכבוד לאומנות הפיסול, במעבדה של מיכה חוקרים בין היתר את התועלת הרפואית שאפשר להפיק מהם. בעולם ידועים עשרות חומרים בעלי השפעה אנטי-סרטנית שהופקו מספוגים. מבודדים את החומרים השונים ואפשר לבדוק את הפעילות שלהם, וכך גילו חומרים אנטי-סרטניים, אנטי-ויראליים. יש היום בשימוש רפואי כבר. לא רחק מהמעבדה קפצנו למוזיאון הטבע על שם שטיינהרט, שם מסתתר אוסף ספוגים עצום, מקצתם נאספו לפני 10 רבים. הספוג היפהפה הזה, אני חושבת שאי אפשר לא להתלהב מהצבע הזה, הכחול, פשוט כל כך מרשים. זה אוגר מוליבדן, לכן הוא כחול, השני אוגר ארסן, שזה החומר הכי רעיל בעולם. 250 מיליון אנשים שותים מים שהם מזוהמים בארסן. והנה כאן יש ספוג שמרכז את זה פי מאות מונים. זה ספוג ששייך למחלקה של ספוגי הזכוכית, ומה שרואים, מחטים האלה שמשמשות כעוגן במינים אחרים, מצאו שיש להם תכונות של הולכת אור כמו סיבי זכוכית ואפילו יותר מזה. האדם גילה את הספוגים כבר לפני מאות שנים והחל לקצור אותם, בעיקר לצורכי קרצוף במקלחת.
זה רק נראה קשה, אבל זה בעצם מאוד רך. לא כל ספוג יכול לשמש ספוג רחצה, יש סוגים מסוימים, נכון? חלק רכים יותר, חלק רכים פחות, יש כאלה שהם ממש קשים. אבל החלק האחר של השלד הוא בעצם מחטי, מחטי שלד. ולמה זה מתקשר לספוגי רחצה? כי אנחנו לא נרצה להתרחץ עם ספוגים שמכילים הרבה מאוד מחטי שלד סיליקטיות, כי זה אז יותר דומה לפילינג עמוק מאשר לרחצה. גלעד, אולי תחזיק אותו קצת במים, תראה. בחזרה למשימה שלנו, המדיטרניאן אקספלורר מגיעה לנקודה שמעל רכס הספוגים. הים התיכון לא נחשב אטרקטיבי במיוחד בכל הקשור לחיים על הקרקעית, בוודאי בהשוואה לים סוף. אבל כפי שתכף תראו, גם לו יש מה להציע, בעיקר בזכות הספוגים. אם אנחנו נרד באילת, אל מתחת למים, אנחנו נראה שונית אלמוגים, אז באופן דומה, לא זהה, אבל דומה, בים התיכון, אם אנחנו מסתכלים על קרקעית הים הסלעית, אנחנו נראה מבנים תלת-ממדיים שהם בעצם ספוגים. וואו, גם גדול הספוג הזה. העבודה של תום, מיכה וחבריהם כרוכה בלא מעט שעות צלילה, לעתים בתנאים לא פשוטים. במקרה הזה, האתר נמצא בעומק 100 מטרים, אז שולחים את הרובוט. מה שאתם רואים פה זה רובוט נקרא ROV. אני שולט על הגובה שלו עם שני מדחפים, מה שמיוחד במערכת הזאת, שהיא מסוגלת לתת לנו תמונה באיכות גבוהה. זה שינה משמעותית את מה שיכלנו לדעת על הסביבה. הרובוט התת-ימי יספק תמונות ברורות של המגוון הביולוגי ומבנה האתר. בנוסף, יציב 5 מדי זרם שיתעדו את עוצמת וכיוון זרמי המים. מזה אפשר יהיה ללמוד על התנאים הפיזיקליים הדרושים לקיומם של ספוגים כאלה ואחרים. כרגע הורדנו את הרובוט התת-ימי, הוא בדרך ל-100 מטרים עומק. עד מהרה הרובוט מספק תמונות ראשונות, והחבר'ה מרותקים למסכים כאילו היה זה גמר המונדיאל. אחוזי התלהבות. זה המין שהיה נפוץ בעומק הרדוד ונעלם. אתם לא מבין, תסתכל. זה יפהפה. אפילו מה שנראה לך כמו פרחים, זה חיות. אנחנו מצלמים את המצח כי זה כל כך מלהיב. אחר כך במעבדה אטום תנתח את התמונות ובעוד כמה חודשים תשלח שוב את הרובוט לאסוף את מדי הזרם. אנחנו רוצים להקיף את הברץ. אז במדי זרם, בשביל לראות איך הבעלי חיים שנמצאים באותו אזור, איזה תנאים הם חווים. אנחנו קודם כל בוחנים את האזורים האלה כאזורים שפוטנציאליים לשמירת טבע, ושמאוד חשוב לשמור עליהם, כי יכול להיות שזה המקלט שלנו, שזה המקלט הגנטי שלנו, למינים שלא ישרדו במקומות אחרים. ליצורים האלה יש חשיבות עצומה לחיים מתחת למים. הבעיה היא שהם רגישים לכל מעלה ומהראשונים לשלם את מחיר ההתחממות הגלובלית. אני עובדת על ספוגים שנמצאים בחופי צרפת בים התיכון, והספוג שתכננתי לעבוד עליו ונסעתי כבר לצרפת כדי לעשות את העבודה, בגלל גלי החום שהיו ושהטמפרטורה הייתה כל כך גבוהה, הוא פשוט מקומית, הוא פשוט נכחד, אי אפשר למצוא אותו יותר. בתוך הספוג חיים ממש מגוון מאוד גדול של בעלי חיים אחרים. כמה מצאת? 50 עד עכשיו? פה מצאנו 50 מינים שונים. 50 מינים שונים של אחד? בעלי חיים אחרים. הספוגים קיבלו גם שם של בתי מלון חיים. לאתגר הסביבתי תוסיפו את הפיתוח המסיבי בים עם אסדות הגז ואת העובדה שאין כמעט שמורות טבע ימיות בישראל להגן על השוכנים במעמקים. אנחנו יכולים בעצם לתת נתונים קצת יותר מדויקים לגבי הרכב החברה לרשות הטבע והגנים או מקבלי החלטות אחרים ונותנים להם בעצם כלי להגיד פה מיוחד, כי פה אנחנו רואים את המינים האלה ואנחנו לא רואים אותם שם. בדרך חזרה למרינה בהרצליה, זכינו לליווי של משפחת דולפינים צעירה, כאילו מודה לנו על העבודה החשובה. יצאנו בזריחה, חזרנו בשקיעה, 10 שעות עם ספוגים, סופגניות, ואנשים שנלחמים בדרכם על העתיד של הספוגים ושלנו. תגידי, כמה חוקרים בארץ רגע חוקרים את הספוגי ים האלה? בכלל לא הרבה. האקולוגיה של הספוגים, כמו שאנחנו עושים, אנחנו המעבדה היחידה בארץ. זה נדיר. אנחנו בעצמנו זה נדיר. יכול להיות.